תתארו לכם, אתם בארוחת ערב עם המשפחה, ופתאום דפיקות בדלת. שוטרים עם אקדחים מובילים אתכם לניידת. אחרי לילה מסוית בתא המעצר, לוקחים אתכם לחקירה, ושם מראים לכם צילום של שוד. אתם מנסים להסביר שזה לא אתם, אבל השוטר לא מוכן לשמוע, כי אלגוריתם של טכנולוגיה לזיהוי פנים השווה את הצילום למאגר תמונות משטרתי וקבע שהשודד הוא אתם. אמנם טעות, אבל לך תתווכח עם מחשב. זה קרה לא מזמן בארצות הברית ויכול לקרות גם אצלנו. כאן אצלנו, הצבא והמשטרה אפילו מסרבים להודות שהם עושים שימוש בטכנולוגיה לזיהוי פנים גם בישראל וגם בשטחים. אנחנו באגודה נאבק בבית המשפט לשקיפות בנושא. משטרת ישראל כן מודה שהיא משתמשת בטכנולוגיה אחרת ממוחשבת לזיהוי אוטומטי של לוחיות רכב. זו טכנולוגיה שמאפשרת לאגור ולאבד מידע עצום על התנועות שלנו. איפה היינו, עם מי נפגשנו, אפילו לדעת מה הנטיות המיניות שלנו. הטכנולוגיה נכנסה לשימוש בלי דיון ציבורי ובלי הסמכה בחוק. אנחנו באגודה על זה. ועוד לא דיברנו על מעקבי השבק במסגרת המאבק בקורונה. אנחנו כבר בסיבוב השלישי בבגץ בעניין הזה, ועדיין לא אמרנו את המילה האחרונה.